וואי, וכל אדם קופץ לי, זה שנייה, סטופ שייר, רקורדינג, סטארט, אוקיי. רקורדינג התחיל, אנחנו בעניינים. אז שלום לכולם, נתחיל מההתחלה, תשכחו את מה שהיה. שלום לכולם, קוראים לי בועז בן דוד, ואני קפטן שלכם לאורך הטיסה, לאור העובדה שאף אחד לא הולך לטוס בחצי שנה הקרובה, כולם ביטלו את החופשות שלהם, החלטתי לתת לכם רקע של מטוס, שתוכלו לחשוב שזה קורה. נא להדק חגורות, ליישר את גב המושב, לקפל את הדבר הזה מקדימה, שאני לא זוכר איך קוראים לו, ואנחנו מתחילים בפסיכולוגיה קוגניטיבית, תהליכים א', תפיסה וחישה. לפני שנתחיל, אני רוצה להגיד כמה דברים על... וואו, איזה ברדק יש לי פה. כמה דברים מה שהולך לקרות כאן. קודם כל, אני חייב לומר לכם שאני מאוד נרגש, זאת פעם הראשונה, זאת אומרת, עכשיו זה כבר הפעם השנייה שלי שאני מלמד אונליין. אני כבר הרבה מאוד שנים מלמד כיתות, בדרך כלל מה שאני עושה, אני עומד מול כיתה ומלמד אותם, עברתי כבר שלושה מוסדות שבהם לימדתי, כבר חשבתי שאני מבין את העסק, ולפתע קרטו לי את הרגליים והודיע לי שאני צריך ללמד אונליין, אנחנו חושבים שבועיים, חושבים ומנסים, אתם תראו שננסה היום המון המון דברים ושיטות שונות, לראות מה השיטה שמתאימה הכי לכם, אני רוצה להתחיל דבר ראשון בפול, אני שולח לכם פול, ואני ארצה, בואו תנסו לענות אליו, תגידו לי מה אתם חושבים. אני רואה שאנשים מתחילים לענות, ואנשים מצטרפים, שזה מצוין. וואו, אנחנו עם 140 איש, אני רואה שכבר 104 ענו, אני אעצור כאן כי חבל על הזמן, בחצי דקה הצלחתם 111 לענות, זה יפה, אז אני אעצור ועשה אתכם שייר, אני מקווה שאתם רואים את התוצאות, אני רואה ש-90% מוכנים, מחשב, מצלמה, אוזניות, קפה, מים, המתקים והכל, יש לי כאן 4 בטלפון ו-8 שלא יודעים איפה הם ומה קורה, אני אתן לכם רמז שקט בחוץ כי קורונה, אם אתם לא יודעים, זה לא סתם שהתעוררתם בבוקר בבית לבד, יש בידוד ואתם יחד עם כולנו בבית, אז אני מצטער אם אתם צריכים להגיע לשיעור פסיכולוגיה קוגניטיבית בשביל זה, אבל אם כן, אז סליחה. מה ננסה לעשות היום? בואו נתחיל בשר. עכשיו צריך לעבוד יותר טוב. יופי. ככה שמישהו יפתח איזשהו מיקרופון ויגיד לי, רק תנו לי איזה חיווי, אם אתם רואים והכל בסדר וסבבה. רואים הכל טוב. רואים הכל בסדר. אם איזה כתב שאתם מפריע לכם אפור? לא. שום דבר. וואי, אתם לא מבינים מה היה לי בשבוע הקודם. אוקיי, אז מה שאני רוצה לעשות איתכם היום, זה ימי קורונה 2020, תהליכים קוגניטיביים. אני רוצה לספר לכם קצת מה יהיה בקורס, לאן אנחנו הולכים, קצת מה קורה, ניתן איזשהו מבוא והתחלה, ומזה נזרום לאט לאט קדימה. כמה הערות לגבי העבודה שלנו בזום. קודם כל, לא לדאוג, כל השיעורים, כמו שאתם יודעים, מוקלטים, תוכלו לצפות בהם אחר כך. דבר שני, עצה. באחד השיעורים שהיו לי ביומיים האחרונים, לא נזכיר איזה, פתרנו סוף סוף את השאלה איך בנות ידעו מה חושבים בנים אליהם, ואיך בנים ידעו מה חושבים בנות אליהם, מישהו פשוט השאיר את המיקרופון שלו פתוח ואמר, אחי, אני קשיב, אני לא יודע מה אני עושה איתה, כאילו התחלתי לצאת איתה, אבל אני לא יודע אם בא לי להמשיך וכאלה, הוא המשיך איזה דקה, לא הצלחנו לעצור אותו, כשכל הכיתה חולקת, וזה כמובן נשמר במחשבי הבין תחומי, ועכשיו כולנו נוכל לדעת, אז אלא אם כן אתם מעוניינים שהוא או היא ידעו בדיוק מה אתם חושבים עליהם, כדאי לא לעשות את זה עם מיקרופון פתוח, עצה ידידותית, למרות שכמובן כל אחד עם מה שבא לו. אז, אנחנו חוזרים אל ימי קורונה 2020, כמה דברים שתוכלו ללמוד בסוף הקורס הזה, איזה אפקט פסיכולוגי מסתתר בלוגו הזה, אף מילה על פוליטיקה, אני מבטיח לכם, גם לי נשבר מזה, בשיעור 6, 7, 8 נבין למה מוכרים 3 ב-100. זאת אומרת, את השאלה המוזרה הזאת, למה הגיוני לנו כצרכנים, כבני אדם, שמוצר עולה 50 שקלים, 3 ימכרו ב-100? למה זה כל כך סביר, ולמה זה אפילו מעצבן אם זה לא קורה? את האשליות החזותיות של מי שהגיע ל-waiting room קודם, נוכל להבין כבר בשיעורים הקרובים, שיעור 2, 3, 4 ו-5, בסוף הסמסטר נבין למה סטריאו זה דבר כל כך מיוחד,
חלקכם אולי קיבלתם בלינק את הדבר הזה של, תראו, עשינו משהו 6D, 8D, שומעים דרך המוח ולא שומעים דרך הזה, אם שמעתם כזה דבר, אז אל חשש,